בסייעתא דשמיא אנחנו ממשיכים בברכות הראייה מהלכה ברורה. שיעור שעבר אנחנו דיברנו, היינו בסעיף ג', סימן רשכ"ה, סעיף ג' בשולחן ערוך, ודיברנו לגבי ברכת שהחיינו, על איזה פרי מברך, מתי מברך, איך מברך, כל מה שקשור בברכה. אנחנו נמשיך. אנחנו נמשיך לסעיף, בשאר הסעיפים אנחנו זה בסעיף ו'. בסעיף ג' אמרנו, הרואה פרי חדש מתחדש משנה לשנה. זאת אומרת, אמרנו שהברכה הזאת של החיינו היא צריכה להיות על פרי שמתחדש משנה לשנה. בסדר? בסעיף ו' כותב השולחן ערוך, מה הדין? פרי שאינו מתחדש משנה לשנה, אבל סוף סוף הוא מתקיים, הוא קיים. אז אומר השולחן ערוך, אז כהרגלנו, כמו שהספר, אז אנחנו קוראים את השולחן ערוך, ולאחר מכן הראשון לציון הרב דוד, זה בהלכה ברורה למטה, אנחנו נקרא אחר כך את הרב. בסדר? אז פרי שאינו מתחדש משנה לשנה, אפילו אם יש ימים רבים שלא אכל ממנו, אינו מברך שהחיינו. הגה זה הרמה, פרי שמתחדש 2 פעמים בשנה, מברכים עליו שהחיינו. אבל שאין לו זמן קבוע לגידולו, אין מברכים עליו. לכן אין מברכים שהחיינו על ירק חדש דעומד כל השנה בקרקע. בסדר, אז לפי פשוטם של דברים, נסביר. אז להבדיל ממה שקראנו בסעיף ג', ששם צריך שהפרי יתחדש משנה לשנה, ואז יהיה מותר, ואז יהיה אפשר לברך עליו שהחיינו. אבל פה הפרי הזה הוא לא מתחדש משנה לשנה, זאת אומרת, יש מצבים שהוא מוציא כל השנה. כל השנה. 3 פעמים בשנה, 4 פעמים בשנה, 5 פעמים בשנה, הוא מוציא. אז באופן כזה, מה כן יעשו? האם מברכים או לא? אז השולחן ערוך אומר, אפילו, עבדו חמים ושתחו, אפילו אם אותו אדם לא אכל ממנו הרבה זמן, מאותו פרי, אבל אותו פרי הוא מתחדש הרבה פעמים בשנה והוא לא אכל ממנו אדם. אנחנו מבינים מפה שהברכה לא נתקנה על האדם בכלל, נתקנה על מה? על העץ הזה, על התקופה, יפה, על התקופות שהעץ הזה מוציא. אז אומר הרב, אין מברכים ברכת שהחיינו על פירות חדשים, אלא אם כן הם מתחדשים מזמן לזמן. יש מחלוקת מה זה זמן לזמן. אז יש מאן דאמר שזה חצי שנה, לכן מה הרמ"א כותב? 2 פעמים בשנה. זאת אומרת 2 פעמים עד 2 פעמים בשנה זה מתחדש. זה נקרא שכביכול הוא חדש. אבל אנחנו נראה את החילוק בפנים, בסדר? כי הרמ"א כותב, פרי שמתחדש 2 פעמים בשנה, מברכים עליו שהחיינו. אז נשאל רק רגע, מברך עליו פעמיים שהחיינו? אז נראה גם בפנים. אז אומר, ואינם מצויים בכל ימות השנה. אז אומר, אין מברכים השנה, פירות חדשים, אלא אם כן מתחדשים מזמן לזמן, ואינם מצויים בכל ימות השנה. זה הרב כותב. אבל אם אינם מתחדשים מזמן לזמן, זאת אומרת יש להם זמן קבוע שהעץ הזה מוציא את הפרי, יש לו זמן קבוע, הוא לא כל הזמן, אפילו אם הוא עצמו לא אכל מהם, זה לא תלוי באדם בכלל. אני לא אכלתי ממנו, זה לא קשור אליך חמוד, זה קשור על העץ
שהעץ הזה הוא מוציא פירות כל השנה. ואז מה יוצא מזה? שבעצם הוא לא מתחדש, והוא כל השנה העץ הזה קיים. אז איזה שחיינו יש בזה? אין בזה חידוש, אין בזה התלהבות. זה בעצם כאילו היסוד שלה, למה לא לברך. אז הוא אומר, אפילו אם הוא עצמו לא אכל מאותם פירות מזה זמן רב, והם חדשים בעיניו, היינו אומרים, זה חדש בעיניו שיברך, אפילו אכילו, אינו מברך עליהם שהחיינו. למה? כי הפרי הזה קיים. אתה אומנם לא אכלת, אבל כולם אכלו, והוא היה פה כל השנה. אז ממילא לא מברכים. זה החילוק עכשיו שאמרנו כביכול, וזה לא חילוק, זה בעצם צריך להבין את הרמה, אבל התכוון שהוא אמר, 2 פעמים בשנה מברכים עליו שהחיינו. אז שאלנו פעמיים או פעם אחת. אז כותב הרב, ואילן המוציא פירות פעמיים בשנה, יש לברך שהחיינו על הפירות החדשים פעם אחת בשנה. זאת אומרת, פעם אחת הוא מברך עליו, פעם אחת, והוציא עוד פעם, לא מברך עליו יותר. שוב, למה? הוא כבר לא מתלהב מהפרי, זהו, ההתלהבות כאילו... בסדר? אנחנו נמשיך, יש עוד, אני קורא גם את סעיף ז' בשולחן ערוך. אנחנו כבר דיברנו, נקענו בזה, בסעיף הקודם, לגבי פירות בוסר, אם אתם זוכרים. אם מבשלים אותו או לא מבשלים אותו, אבל בוסר לכולי עלמא, אם הוא בוסר, אז כותב השולחן ערוך, אינו מברך שהחיינו על הבוסר, אלא כשהבשילו האשכולות ענבים, וכן בכל פרי אחר גמרו. זאת אומרת, רק על פרי שהוא גמור, אנחנו מברכים עליו. אבל אמרנו גם חילוק בסעיף הקודם, שאם נגיד עכשיו יש פרי, שרק על ידי בישול אנחנו מתקנים אותו. אז באופן כזה מה נעשה? נברך עליו, נכון? איזה שקדים? שקדים שהם יבשים, אבל יש שקדים שיוצאים מהעץ, שהם מגיעים אותם לשוק, אבל הם לא ידעו למצב שכנות נשאר עורכים ידים. במקרה כזה, אתה מברך או לא? זה כמו בוסר. אז עכשיו הרב גם ידבר על זה. על כל עניין של שקדים, כליות, כליות וכל מה שקשור בזה. ממשיך הרב וכותב, אבל אילן המוציא פירות 3 או 4 פעמים בשנה, אין לברך על פירותיו שהחיינו כלל. למה? לכאורה, מה היינו אומרים? תשמע, מה ההבדל בין פעמיים ל3, 4, 5? מה זה משנה? אז אומר הרב, לכאורה היה נראה לומר, שלסוברים שפרי המתחדש פעמיים בשנה, מברך עליו שהחיינו פעמיים בשנה. מה אנחנו אמרנו? מברך פעם אחת. הוא הדין אם מתחדש 3 או 4 פעמים בשנה, מה זה משנה? שצריך לברך עליו שהחיינו בכל פעם שמתחדש, וכן כתוב באליה, הגינת ורדים כותב ככה. אבל באמת יש את המגן אברהם שהוא כותב, הוא הביא דברי רבי דוד אבודרהם, והוא כותב, מה הזמן כביכול שבעצם תקנו את הברכה הזאת? אז הוא אומר, דלא תקנו זמן על דבר שהוא רגיל, אלא מה? על דבר שהוא מתחדש. ודווקא בדבר שהוא בא לחצי שנה מברך, כמו שאמרנו פעמיים בשנה זה חצי שנה. הוא מבואר בסביר עליה, שסבור דווקא 2 פעמים בשנה ולא יותר. ומוציא פירות יותר מפעמיים בשנה, אין לברך עליו שהחיינו כלל. בסדר? שפרי המתחדש 3 או 4 פעמים בשנה, אין לברך עליו שהחיינו כלל. הוא כלל גדול בידינו שספק ברכות להקל. באמת, יש סברה שאומרת תברך, גם 3 או 4 פעמים. מה זה משנה כמה זמן הוא מוציא? אבל ספק, יש לנו את הספק ברכות להקל, לכן אנחנו לא מברכים. לא יודע, יש אתרוג, יש פה נגיד דיון על אתרוג. או, מה תעשה עכשיו? אז יש פה עצים, אני לא יודע איזה עצים בדיוק, יש עצים שמוצאים פעמיים בשנה, יש דבר כזה. לא יודע.
אנחנו מברכים על הכל, כי מאוד לימוד שאנחנו עובדים, זה לא צורת אכילה. כן, זה לא... גם סייג בפני. דיברנו על עניין, אם אתם זוכרים, גם בסעיף הקודם, לגבי ירקות, בדיון אתה זוכר את הקרא, את הקרא. אז, כן, אבל זה לא דלעת שאנחנו מכירים. זה סוג של, אבל זה יוצא רק בראש השנה. או, נתנו דוגמה, למה? כי באמת הרב כותב, ברכת שהחיינו לירקות, אז אמרנו שאין חילוק. אמרנו שבתקופה של פעם, גם על ירקות הם מברכים. למה? הרב יכתוב. אז בדין ברכת שהחיינו על פירות חדשים, אין לחלק בין פירות העץ לפירות האדמה וירקות. ואף בירקות מעיקר הדין יש לברך עליהם שהחיינו כשהם חדשים. ומכל מקום, לא נהגו לברך שהחיינו על רוב סוגי הירקות. למה? או יפה, מפני שרובם מצויים בשווקים בכל ימות השנה. למה? מחמת שבזמננו נשתכלל מאוד יבוא הפירות הירקות. יש אולי פירות, נגיד יש עגבניות, לא יודע מאיפה מביאים אותם. גם מחמם, לא, גם כאילו יבוא. יש לך נגיד, יש לך ענבים אפילו בחורף. דרום אפריקה. יש בצלים, הבנתי שמביאים כך, כל בצל ככה, זה לא, יש את הרשתות, יש לך נגיד הכל. היום זה נהיה, איך זה נקרא? הכפר הגלובלי. היום אתה יכול ב5 שעות לחצות ב11 שעות לחצות את העולם, מנקודה לנקודה. אז היום כבר אין. אתה יודע, ראיתי שיעור של הרב אהרון בוטבול שליטה. הוא הגיע לאיזה מקום בחול, לא זוכר מה, הוציאו לו איזשהו משהו שם, והוא אמר, מה, יש לכם את זה כאילו, זה לא יוצא בשנה. הוא אומר להם, אז אומרים לו, הרב, תקשיב, יש לנו כל השנה את כל מה שאתה רוצה. אז הוא אומר, אז מה, לא יוצא לכם לברך שהחיינו? לא. זה גם טוב וגם לא טוב. למה? כי יש לך דברים שלא מתחדשים לך. פתאום אתה יכול לראות, לא יודע מה, תפוזים בקיץ. מאיפה מביאים אותם, לא יודע, שפה קיץ, שם החורף, אז זה... בדיוק. אז זה בדיוק מה שהרב כותב. הוא אומר, מחמת שבזמנו נשתכלל מאוד יבוא הפירות והירקות. ודרך אגב, גם הפירות והירקות שמביאים, מה אתה חושב, שזה מהשדה לזה? זה קירורים. זה יכול לשבת חודש וחודשיים, יש להם איזו שיטה שהם עושים. אתה מבין? בגלל זה הגווניה, אתה קונה אותה ככה, היא אחרי יום נהיית לך כמו, לא יודע מה. כן. אז הוא אומר, מחמת שבזמננו נשתחרר מאוד יבוא הפירות והירקות ממדינה למדינה. וכן נשתחררו מאוד דרכי שימור הפירות והירקות על ידי חומרים משמרים ועל ידי הקפאה עמוקה. הנה זה, הקפאה עמוקה. ומחמת כן, כשבאים לשווקים פירות או ירקות חדשים, אין עיקר הבדל ביניהם לבין הישנים כלל. זאת אומרת, יכול לעמוד לך עכשיו תפוח, כן? שעכשיו כתבו אותו, אבל תפוח שהיה פה, הוא היה בהקפאה, אתה לא תראה הבדל ביניהם. יש את התפוחים, יש תפוחים עם מדבקה כזאת, זה מחול, זה לא מהארץ. לא, יש אני יודע מהארץ, אבל רובם מחול. יש לנו של הארץ, אבל קצת, כן. הכל יוצא לחול. אז נגיד עכשיו, מביאים עכשיו מהארץ, כתבו אותו, כתבו אותו, הביאו אותו לרשות השיווק. אבל יש כבר לפני תפוחים, אותו תפוח, חרמון או לא יודע מה, שכבר היה פה, בהקפאה עמוקה, זאת אומרת, ומוצאים אותו והוא נראה חדש. אותו דבר. יפה. זה בדיוק מה שהוא אומר. כשלא ניכר ביניהם, על מה תברך שהחיינו? זה היה פה כל השנה. זה בדיוק מה שהרב אומר. אז לכן הוא אומר, או ירקות חדשים, אין ניכר הבדל ביניהם לבין הישנים כלל. אז לאור האמור, נראה שאין לברך שהחיינו על פירות וירקות, אלא במינים שאינם מצויים בשווקים כל ימות השנה.
אני יודע מה, כמו מישמיש. שסק. בדיוק, אתה מבין? אבל נגיד מישמיש, שסק. בדיוק, אבל סוף סוף זה לא נמצא כל השנה. יפה, אז אפשר להרוויח. כן, זה אפשר להרוויח. יפה. איך? יפה, סברס, יש בו גם דיון על סברס, אם מברכים שהחיינו. אשריך רבי לאון. כן, אז... מה? סברס תיסע ללוד, יש שם גדרות של סברס. בדיוק. אז יש פה גם דיון על זה, אשריכם. אז הוא אומר, לאור האמור, נראה שאין לברך שהחיינו על פירות וירקות, אלא במינים שאינם מצויים בשווקים כל השנה, כמו שהזכרנו, כמו שסק, כמו מישמיש, לא יודע מה עוד. נקטרינה. ומחמת כן, יודעים הכל שהוא פרי או ירק חדש, וממילא יש שמחה בהתחדשות, אנחנו צריכים לשמוח בזה, אבל אם זה של כל השנה, אין בזה בכלל בהתחדשות אותו מין פרי או ירק. אומר הרב, ואפילו אם אותו פרי או ירק מצוי בכל השנה, מחמת שנשמר בקירור ובהקפאה, לכאורה תגיד שזה לגריעות לו, זה עושה אותו עכשיו, זה לא כמו מהסדלה הזה, כן. אז הוא אומר, אם כשמביאים ממנו לשווקים מגידול חדש וטרי וניכר במראהו וטעמו שהוא חדש ואינו מן הישן הקפוא, יש לברך עליו שהחיינו לכל הדעות. אבל אם אותו פרי, וזה בעצם מה שקורה ברוב המקרים, אם אותו פרי או ירק מצוי בשווקים כל השנה ואין ניכר במראהו וטעמו הבדל בין הישן לחדש, אף על פי שכאשר גדל החדש כבר נסתיים כתיף הישן ושיווקו אותו, זאת אומרת הוא עכשיו מגיע לחנויות, אין לברך עליו שהחיינו, בסדר? כי סוף סוף זה וזה ולא ניכר. כמו נגיד יש, לא יודע, אמרו לי שיש במלון, יש מלון ירוק ויש מלון כתום. אז אומרים שזה כל השנה. הנה, כל השנה. אז גם על מלון הפסדת. גם על מלון הפסדת. לא, כאילו הירוק הבנתי שהוא גודל בזמן אחר. כן, הירוק. נכון? ויש את הכתום שזה בקיץ נראה לי. הם לא, הם גדלים בחממות. גדלים עכשיו בחממות, זה קיץ. אז אתה רואה, אז השתגע הכל. פעם אני יודע, אתה יודע, אבטיח היה קיץ, מלון קיץ, זהו, זה מה היה. לא היה עכשיו... בדיוק. בדיוק. היום זה... זה שיטות, כמו שהוא אומר, יש היום גם שמים, אתה יודע, חומרים, עץ יכול להוציא לך עכשיו בכמויות אדירות, שאתה לא יודע אפילו בכלל עכשיו מה, אם זה קיץ או... מדהים. מדהים. ולכן פירות או ירקות שרגילים לשווקם כשהם מוקפאים או מיובשים או משומרים, באופן שאין ניכר כלל הבדל בין ישנים לחדשים, אין לברך עליהם שהחיינו כלל. ואפילו נתברר לו שאותם שלפניו עתה הם מן החדשים. למה? כי עדיין הספק הזה עומד, לכן לא מברכים. בכלל בעדנו ספק ברכות להקל. למה? ספק דאורייתא לחומרא. אמרנו ברכה זה מדאורייתא, צריך להיזהר מאוד מאוד בזה, מאוד מאוד להיזהר. לא אצבע קלה על ההדק, זה מברכים, לא. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר. לכן אנחנו תמיד אומרים סבל, ספק ברכות להקל. אז גם פה, כיוון שהספק הזה עדיין עומד, כי אנחנו לא יודעים עכשיו, אני לא אברך על ספק, נכון? אז ספק לא מברכים. אתה רוצה, תגיד שהגיענו והחיינו לזמן הזה, בלי שמו ברכה. ברכה לבטלה, מה אומרים אחרי זה כדי לבטל אותה? יש איזשהו משהו שאומרים צריך להגיד, משהו שאומרים אחרי זה? כן, יש למדני חוקיך. לא. ברור שם כבוד מלכותו. ופתאום ראיתי... לא, אם נגיד סיימת, אם סיימת... ברור שם כבוד מלכותו. ואז אני חוזר על הברכה המקורית? לא, אם בירכת אתה לא... על הברכה המקורית, כן. נגיד בירכתי על האדמה עץ, שזה לא תופס, על עץ אדמה כן תופס, אבל כן.
ואז אני אומר, ברור שם כבוד מלכותו לעולם, ואז אני חוזר כן. על הברכה? כן, שהנכונה? על מה שאתה צריך בדיוק. וכן, הנה, עכשיו אנחנו מדברים על עניין על היבוא. אז כותב הרב, וכן אם מייבאים באותו מקום פירות וירקות אחרות, זה בדיוק מה שהרב, שאמרתי לכם, שהוא היה בעיר הזאת, לא יודע באיזה מדינה, לא זוכר, אז זה בדיוק מה שיש להם שם. וכן אם מייבאים באותו מקום פירות וירקות ממדינות אחרות, אין להם פירות שיוצאים שם. זה הכל מיובא. ומחמת כן מתעורר ספק על כמה מיני פירות וירקות, אם הם ישנים או חדשים, אין לברך עליהם שיחיינו כלל, ואפילו אם נתברר לו שאותם שלפניו עתה הם מן החדשים, סוף, משום סבל. בסדר? מה הדין עכשיו? אז דיברנו על ירקות ודיברנו על פירות, אבל יש לנו גם דגנים. אנחנו רואים דגנים, יש כל השנה. פול, שועית, חומוס. איך זה נשאר ככה? זה אפילו ביבש הזה. איך? זה בדיוק מה שאתה אומר. יש שקדים כל השנה. יש לך שקדים מומלכים, יש לך שקדים שהם חיים. אז הוא אומר פה, הלחם דגנים קטניות וכליות. אז לפי מה שלמדנו בסעיף הקודם, אין לברך שהחיינו על לחם, הרי הלחם ממה עשוי? מחיטה. אנחנו יודעים עכשיו מאיפה החיטה הזאת באה ומאיפה, אם היא חדשה? לא, אנחנו יודעים חיטה בכלל, זה כל היום, יש אותה כל השנה. זה בכלל כאילו, אז הוא אומר אין לברך שהחיינו על לחם שנעשה מתבואה חדשה, אפילו חדשה, למה? כי יכול להיות שהלחם הזה חדש, אבל מה הלחם, זה מתבואה ישנה, אז הוא כל השנה. כיוון שאין עיקר ההבדל בין הלחם שנעשה מתבואה ישנה לבין הלחם שנעשה מתבואה חדשה, וכן נוהגים שלא לברך. ועוד אומר הרב, ונוהגים שלא לברך שהחיינו גם על דגנים כלואים או דייסה שנעשו מתבואה חדשה, ובפרט בזמננו שיודעים לשמור על הדגנים זמן רב על ידי קירור, ואין עיקר ההבדל כלל בין דגנים חדשים לישנים. בדיוק. סליחה, אם בן אדם מתוך רצון לא אכל 3 חודשים תפוח, ויש תפוחים כל השנה, אבל הוא לא אכל תפוח 3 חודשים. מתי נכנסת עכשיו? מה? נכנסת עכשיו לשיעור? כמה זה. אז אמרנו את זה. אני אחזור אבל. הוא אומר, אין מברכים ברכת שהחיינו, תראו השתבח שמו, אבל תראו איזה יופי שגד רפאל שואל. זו שאלה, הנה דיברנו עליה ותראו כאילו זו שאלה שצצה. אתם רואים איך הרב ככה יודע גם איך לכתוב בדיוק את הלך הרוחות אצל האנשים, השתבח והתעלה. אז אני קורא. אין מברכים ברכת שהחיינו על פירות חדשים, אלא אם כן הם מתחדשים מזמן לזמן, ואינם מצויים בכל ימות השנה. אבל אם אינם מתחדשים מזמן לזמן, אפילו אם הוא עצמו לא אכל מאותם פירות זמן רב, והם חדשים בעיניו, אינו מברך עליהם שהחיינו. בסדר? כי זה לא קשור לאדם. אם זה היה קיים כל השנה, לא מברכים. בסדר? זה בדיוק הנידון פה. שהוא מתחדש משנה לשנה. שאין אותו כל השנה. ברגע שיש אותו כל השנה, אז אין התלהבות בברכה. זאת אומרת, זה נהיה, אתה יודע, אתה רואה אותו. זה שלא אכלת חזק וברוך, אבל ראית אותו בשווקים, ראית אותו. ממשיך הרב ואומר, וכן נהגו שלא לברך שהחיינו על כל מיני קטניות, מפני שבזמננו אין עיקר בהם הבדל בין ישנים לחדשים כלל, וגם הם מצויים בכל ימות השנה. וכן הם מברכים שהחיינו על שקדים ואגוזים כלואים ושאר מיני כליות, מפני שאין עיקר בהם הבדל בין ישנים לחדשים כלל, וגם הם מצויים בכל ימות השנה. איפה שאתה לא תלך, הם נמצאים. אלה שהיו שבויים בעזה שנתיים, עזבו אחרי שנתיים, חוץ מחתיכת פיתה מגעילה, לא נתנו להם לאכול שום דבר. הם מברכים שהחיינו... עוד פעם, זה לא קשור באדם עצמו.
לא משנה, זה לא קשור, אבל אחרים ראו. זה לא קשור. לכן אומר השולחן ערוך, מתחדש משנה לשנה. בסדר? אבל אם נגיד יש אותו, היום כבר אין מתחדש, כאילו, יש מתחדש לשנה בדברים מסוימים. אבל אם נגיד יש פירות שיש אותם כל השנה, זה לא משנה באיזה מצב האדם נמצא. אפילו אם הוא לא אכל, כן אכל, לא היה בא לו, כן בא לו. כל עוד אחרים אכלו, אחרים ראו, זהו כל השנה נמצא. לכן הוא לא מברך שהחיינו. זה לא קשור באדם בכלל. זה קשור בעץ עצמו. לכן, נגיד באופן כזה, תפוחים שיש כל השנה הם לא יברכו, נגיד נתת דוגמה, אבל על שסק יברכו. כי למה? כולם לא ראו, וזה חדש. זה יתחדש לכל העולם. בסדר? ברכת שהחיינו על אתרוג. הנה אמרנו. האוכל אתרוג, קודם כל נסביר למה בכלל יש בזה פולמוס. מה? אז אמרנו, אז הקדמנו ואמרנו שאין לברך, יש את שו"ת הלכות קטנות, הוא כותב שאין לברך על האתרוג שהחיינו מפני שהוא דר באילנו משנה לשנה. זאת אומרת, כל השנה הוא נמצא באילן. אם הוא נמצא כל השנה באילן, אז מה יש לברך עליו? הוא לא מתחדש. אין פה חידוש. אבל יש פה חידוש ונסביר. אז הוא אומר, הפרי אדמה, אני כותב, פשוט למטה יש את הפלפול, זה יפה לי. אז הפרי אדמה כותב שהאתרוג דר באילנו משנה לשנה, וכתב שהאתרוג זמן גידולו קבוע, והוא מראש חודש תמוז אז עד תשרה. זאת אומרת, סובר, הפרי אדמה זה איזשהו דר כל השנה, זה בסדר, אבל יש לו זמן קבוע שהוא גודל. ברגע שיש לו את הזמן הקבוע הזה, זה משנה לשנה נקרא. ואחר כך, מה שנמצא ממנו אחד מאלף לא מקרה מתקיים, זאת אומרת, גם שזה על העץ, זה לא מתקיים. ושכן מנהג ירושלים לברך שהחיינו על האתרוג. המשנה ברורה כתב שהאתרוג שדר באילנו כל השנה, כיוון שעומד בירקותו כל השנה, זאת אומרת הוא ירוק כל השנה, אין הנאה בחידושו. אז לכן בגלל זה אין לברך שהחיינו. ומכל מקום כתב אמור וקציעה שאתרוגים הבאים מארץ רחוקה, יש הרבה אתרוגים שבאים ממרוקו, רובם של כל האתרוגים שלנו הם לא מהארץ, יש רובם גם רובם מחול. אז אומר אמור וקציעה שאתרוגים הבאים מארץ רחוקה פשוט שראוי לברך עליהם שהחיינו מפני שעבר זמן שלא ראה אותם החדשים, והישנים נצטמקו כבר ויבשו ולא נשאר בהם תואר והדר. ועוד כותב הרב, והם בחסד על אלפים, הוא אומר, מברך שהחיינו כיוון שיש זמן קבוע לגדילתו, הוא גם סובר ככה, שזמן קבוע לגדילתו יש באתרוג, אף על פי שדרכו להתקיים באילן כל השנה, וכל שיש זמן קבוע לגדילתו, אף על פי שמתקיים כל השנה באילן, מברכים על שהחיינו. ולעניין הנחה כותב הרב, לפני שנקרא את הסעיף, הוא אומר לעניין הנחה, יש לסמוך על אותם האחרונים שכתבו שאתרוג זה לא חשיב דבר, זה לא חשוב שדר באילנו. זאת אומרת, אם נגידו זה לא חשוב ככה. למה? כיוון שפרי האדמה וכמה אחרונים העידו שכן מנהג לברך שהחיינו על אתרוג מרוכך. מה זה מרוכך אמרנו? שאתרוג אי אפשר לאכול אותו ככה, לא משנה אם הוא צהוב, ירוק, אי אפשר לאכול אותו ככה. אז מה אתה עושה? אתה מתקן אותו בזה, כמו שמביאים לאישה שרוצים שיהיה לה פרי בטן, נותנים לה נכון, את האתרוג המרוכך. בדיוק, ריבה. אז במקום מנהג אין לומר ספק ברכות להקל, יש מנהג כזה. וכן פסק מרן מלכה בחזון עובדיה על הלכות ברכות, שדשפר אדם לברך עליו שהחיינו. ונראה, ואנחנו דיברנו על זה, שאף על פי שטעמו מר מחמת כן, רוקחים אותו בדבש, נכון? אי אפשר לאכול ככה, איך קוראים לזה? ובלאו הכי אינו ראוי לאכילה לכאורה, היינו אומרים. אז הוא אומר, מדברי מרן החידה בברכי יוסף, הוא כתב שפרי שאינו ראוי לאכילה על ידי בישול, אלא על ידי בישול. מה אמרנו? אותו אתרוג, הוא לא ראוי לאכילה ככה, אין מי שאוכל אותו ככה, אלא על ידי
ריקוח, נכון, ובישול. אז הנה, אנחנו גם אמרנו את זה בסעיף הקודם, שאדם שעכשיו מתקן את האתרוג הזה, יכול לברך עליו שהחיינו. שנייה. מברך עליו שהחיינו שיוכלו לאחר בישולו, ומכל מקום נראה שאם יודע בוודאי, עכשיו, אם הוא יודע שהוא בוסר בכלל, אז אמרנו בוסר לא מברכים, אבל זה כבר עניין אחר. כן, רציתי לשאול. אני יודע, בקשר לאתרוג, אחרי סוכות, דברים לא מברכים על זה, כי מברכים על... בוא נראה, אתה קופץ, נכון, אתה צודק. הנה, בדיוק זה עכשיו, קפצת במקפצה ואנחנו אחריך. אז אמרנו, האוכל אתרוג שהוא פרי חדש, עד עכשיו קראנו את הפלפול שיש פה, זה ארוך, אבל ככה את עיקרי הדברים. אז האוכל אתרוג כשהוא פרי חדש, בין אם אוכלו כשהוא חי, כותב פה הרב בסוגריים, באופן שהוא ראוי לאכילה ויש הנאה מטעמו. אני לא מכיר אנשים שאוכלים ככה את האתרוג. אי אפשר. ובין אם אוכלו כשהוא מבושל ומרוכך בדבש, שאמרנו שעל ידי שאנחנו מרקחים אותו בדבש ובסוכר, אנחנו בעצם מתקנים אותו, מברך עליו שהחיינו. ואם הוא פרי בוסר, אפילו אם הוא מבושל ומבורכך בדבש, אין מברכים לו שהחיינו. למה? כי הוא בוסר, הוא לא ראוי שיברכו עליו בכלל. אבל כשהוא מוכן לאכילה, אבל רק על ידי התיקון, אבל הוא מוכן לאכילה, אז ממילא אנחנו מתקנים אותו, ואז אפשר לברך עליו. הנה, וזה בדיוק מה שישעיה אומר, ודווקא כשאוכל את האתרוג, קודם חג הסוכות, אבל אם אוכל את האתרוג לאחר חג הסוכות, לדעת כמה פוסקים, אינו רשאי לברך עליו שהחיינו. למה? על מה? בסוכות, על הלולב. או, יפה. אמרנו דין, אם אדם עכשיו מברך שהחיינו על נקטרינה, נקטרינה קוראים לזה? ויש לו גם את התפוזינה מולו. הוא פתר גם את התפוזינה? נכון? אם זה מולו? או. אז פה זה גם. מה עשית כשבירכת על המצווה שהחיינו יקיימו לזמן הזה? האתרוג היה מלפניך. יצא ידי חובה או לא? או, יפה. אז אומר הרב ככה, כיוון שנפטר בברכת שהחיינו שבירך על האתרוג בשעת מצוותו, נכון? ויש לחוש לדברי, אבל כדי לצאת כל הדעות, הרי יש פה מחלוקת, אז כותב, אנשים מברכות. אז כדי לחוש לדבריהם, וכדי... לא קשור, אבל הפרי היה מולו. לא על האתרוג. או, אז... האתרוג הוא לא אכל אותו באותו רגע. לא צריך לאכול, אמרנו. לא חייב לאכול. אני לא רוצה לאכול, לא בא לי לאכול עכשיו את הפרי. ברור? כן. לא, זה פותר את כולם. לחס ושלום, למה? לא הפסיד, אדם שברך ולא אכל לא הפסיד, לא בא לו לאכול, הוא לא מרגיש טוב, אבל הוא שמח באיזה שהוא ראה עכשיו תפוזינה, מה, תחייב אותו לאכול? לא. אז לא צריך, כי עיקרון נהגו באכילה, ככה שולחן ערוך כותב, נהגו לברך כשאוכלים, בדיוק. אבל להגיד שזה חובה, לא. רגע, שהחיינו זה נחשב ברכת הראייה, סוג של רסטורן. בדיוק. זה מאן דאמר, שרק ראיתי את הזה אני צריך. זה גם כביכול, זה ברכות הראייה. אתה לא ראית את זה כריבה. ריבה זה דבר חדש. לא משנה, אתה מברך על הפרי עצמו, זה שעכשיו ריקחת אותו והכשרת אותו לאכילה, זה לא משנה. זה אתה אומרים שנשים יכולות לברך, גברים לא מברך. אז אמרנו, ויש לחוש לדבריהם, של מי? של אותם שאמרו שלא מברך שהחיינו. אז מה כן יעשה? עכשיו הוא במחלוקת. אז כמו שרענן אומר, הוא במחלוקת עכשיו, אני לא אוכל אותו, אני רואה אותו, מה, אני מברך על המצווה עצמה. וכדי לצאת ידי ספק טוב שבשעה שמברך עליו למצוותו בחג הסוכות, יכוון בפירוש לפטרו מברכת שהחיינו על אכילתו לאחר החג. ואז הוא יוצא בזה כל הדעות. למרות שאם לא עשה את זה ולא כיוון, אפילו אחי לא מברך שהחיינו. בסדר? הנה, ברכת שהחיינו על סברס. מי אמר סברס? לאו, נכון?
8:15, נכון? כן, 8:15. עוד שבע כי דקות. ברגע שאתה אומר לי שזה לראייה, מברך על ראייה, ברגע שכתבת אותו, כבר ראית אותו. מה? כן, אבל עוד פעם, יש לך... דוחה את הברכה לאחר כך? לא. אז מה? אבל עוד פעם, ברגע שבירכת, אז למאן דאמר שראית ובירכת שהחיינו, אם לא בירכת, לא בירכת. לא הבנת אותי. הבנתי אותך. כתבת את ה... אין בעיה, אבל לא בירכת. זה לא, לא. ראית אותו. כן, אבל זה לא, אבל... אז יפה. אז פה אנחנו אומרים, מה שהשולחן אומר, ונהגו לברך שהחיינו מתי? באכילה. אבל למאן דאמר שבראייה כבר יצאת ידי חובה, ולא בירכת, או שבירכת כביכול וכבר ראית ולא אכלת, אז אתה לא תברך עוד פעם שאכל תאכל. כן, אבל לא ענה. אתה צריך הבנתי. לברך בראייה, נכון? נכון, אבל זה לא מונע מבעדך. ראית את האתרוג שלך או, לפני החג. יפה. לפני שבירכת. אז לפני החג ובירכת, שנייה. אז לפני החג, אם בירכת, זה לפני החג. אז בחג עצמה אתה לא מברך? זה על המצווה. אבל עוד פעם, אבל למאן דאמר שעכשיו, זה מה שבדיוק קראנו. אני אקרא שוב. אומר, דווקא כשאוכל את האתרוג קודם חג הסוכות הוא מברך שהחיינו. שנייה רגע. אבל אם אוכל את האתרוג לאחר חג הסוכות, אין בעיה. הבנתי, גם למאן דאמר שראית אותו. אתה צריך לברך. זה חדש, זה חדש. נכון, אבל אם לא בירכת, אבל זה לא אומר שאתה לא צריך לברך אותו באכילה. זה לא מונע, זה למי שאמר. לא הבנת אותי. כתבתי אותו? כן. אני צריך לברך עליו כי הוא בלי חדש? אתה לא חייב. לא חייב? לא, ככה, זה מה שאני מסביר לך שעה. אז במצווה... השולחן ערוך כותב ונהגו לברך, שנייה, תן לי לסיים. השולחן ערוך כותב ונהגו לברך מתי? זמן האכילה. בזמן האכילתו. אתה מבין? אין חובה בראייה. נכון שזה ברכת הראייה, אבל פה כיוון שבירכת על המצווה וכבר היה בידיים שלך, אז פה יש מחלוקת, אני נכנס למחלוקת. אם עכשיו אני יכול לברך על האכילה או לא. אבל כיוון שכבר בירכת, זה כמו נתתי דוגמה. אתה מברך עכשיו על פרי, על שתי פירות שיש לך עכשיו שהחיינו, ושניהם היו מולך, בירכת על פרי אחד, אז גם פה אותו דבר. בסדר? אז ברכת שהחיינו על סברס, אז על סברס יש מחלוקת. למה? כי אם זה נחשב עץ או יש משהו שנקרא עתד, יפה. אז יש מחלוקת בפוסקים אם זה באמת נחשב עץ או שזה נחשב עתד. מה זה עתד? עתד זה קוצים ודרדרים. אם תיסעו איפה שלוד רמלה, יש שם, עושים מזה חומות לשדות, אתם ראיתם את זה? בדיוק, שלא ייכנסו. אז גדר, אז אתם רואים שכביכול הסברס הוא כמו... אבל באמת סברס הוא פרי חשוב. הוא קודם טעים מאוד. והוא כל השנה נמצא, זה עץ. הוא כל השנה נמצא, הוא חזק. אז לכן אומר שבאמת מברך עכשיו שהחיינו, נכון? נכון. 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 בדיוק, אז האוכל פרי הסברס מברך שעליו שהחיינו. למה? קודם כל הוא עץ, שנית כל, הוא לא כל השנה נמצא. בסדר? אני לא יודע אם היום כן. מה הדין? נעשה את הסעיף הזה ונראה לי אנחנו בזמנים. מה הדין על דברים שאינם גידולי קרקע, אם מברכים, כמו מה? בשר, דגים, כבשים, אין מברכים שהחיינו. דרך אגב, יש דעה שאומרת שמברכים, אתה מבין? אז אין מברכים שהחיינו לאכילת בשר, גדיים וטלאים חדשים, או עופות ודגים חדשים, ואפילו אם עברו ימים רבים שלא אכל מהם. וכן אין לברך שהחיינו על כמהין ופטריות שהם גדלים מהאוויר. אנחנו יודעים שפטריות לא גדלות, הן גדלות שנייה. ומכל מקום בארץ ישראל יש פה פלפול גדול על פטריות כמהין.
אז הוא אומר, מכל מקום בארץ ישראל יש לברך שהחיינו על כמהין חדשים הנמצאים אחר ירידת הגשמים. פה זה רק אחרי ירידת הגשמים. כל מה שאמרו שלא מברכים עליהם, ויש פוסקים שאומרים שהם היו באירופה, ששם קר כל השנה, וכל השנה יש גשם, כל השנה הם רואים את זה. אבל פה בישראל, וגם זה דבר חשוב, כמהין זה מלא כסף עולה, אני יודע. נכון? זה הרבה כסף, כן. הנה, זה אמרו לי. זה משהו קטסטרופה. אבל זה רק מה שגם בחו"ל. אז הוא אומר, ומכל מקום בארץ ישראל יש לברך שהחיינו על כמהין חדשים הנמצאים אחר ירידת הגשמים, ואינם גדלים בימות הקיץ. איפה שיש אדמה חולים, גם, לא, אפילו אחי, לא, אז זה כאילו סיבה לומר לא לברך עליו, כי הוא לא בא מהאדמה, הוא בא מהזה, אבל כמהין, כיוון שהם לא גדלים כל השנה פה, יש להם כאילו, אז זה נקרא כאילו, זה משנה לשנה, וגם הם חשובים כמהין. אז, וכן, כן, וכן אין לברך שהחיינו, רגע אני אסיים רק את הסעיף, וכן אין לברך שהחיינו כששותה מי גשמים של שנה חדשה, או כשרואה מי הנהר כשהם עולים ומתחדשים. בעזרת השם, שיעור הבא נמשיך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. לא יודע, יש זה בבקשה. אמן.